ברכתי בברכה בברכת ברוכים הבאים לגאון ישראל, הרב הגאון, רבי שלמה יהודה בארי, הידוקה, בברכת ברוכים הבאים בשם השם. פשוט אמר רבי אלפאב, רב העיר, הרב ציון הכהן, ראשית הרב ישראל, הראש כולל, הרב בית הכנסת, ראשית הרב יצחק שאב, וכל הרבנים הנכבדים, כל רבני המקום, בית ההוראה, כל התלמידי חכמים, כל הקהילה הקדושה שלכם, שהשם ברוך הוא יעלה נשמתה של הרבי חי הרחל לגנדם בומים רוח השם תלכנה בגן עדן נזכה כולנו ללך לאור השם ברוך הוא, לאור התורה, לאור הקדושה. המקום פה, העיר הזו היה פה סמוך לעיר הזאת הגאון הקדוש רבי חיים סינואני, היה מקובל גדול שהיה רבו של מהר"ם רבי מרדכי שרבי הקאון הקדוש, עצום, מקובל גדול ונורא אמיתי, שזכה וידע קבלה בצורה מופשטת וברורה שבודדים יכולים לזכות לידע את התורה ואת הקבלה בצורה כל כך בהירה ונקייה ותאורה, וכך הייתה התורה שלו, שהוא זכה להשיג את התורה בזכות מופלאה ובטהרה ובקדושה מופלאה מאוד מאוד, והייתה פה המקום בעיר הזאת ביהוד ופה זה היה דור יהודה, כל המקום הזה הוא בכלל על שם אומרים שמקום מנוחתו של יהודה בן יעקב אבינו תמון בעיר הזו. למעשה יש בזה הרבה דעות, שבספר יסוד הברכה כתוב בשם רבי מאיר שיהודה בן יעקב קבור במערת המכפלה עם האבות הקדושים, ובספר דברי רב כתוב שהוא למעשה קבור בחברון אבל לא למעשה במערת המכפלה, וככה למעשה רבו בזה הדעות שבסוף ספר הישר, בסוף ספר יהושע בספר הישר, כתוב שהוא קבור מול בית לחם, בעיר בבו, ששם זה מקום מנוחתו, ויש מסורת הדורות שמקום מנוחתו פה, בעיר הזאת, באור יהודה, יהודה, באור של יהודה בן יעקב, ביהוד, השם יהודה בן יעקב, ומזכירים שמו, אז בוודאי שהזכות שלו יכולה להגן על כולנו ללך לאור שלו ולהשפעה שלו. חכמים מלמדים אותנו ששם שנותנים לאדם וכל שם שנותנים למקום יש לו עדר וסיוע מלמעלה מן השמיים לכל מה שאדם צריך. זה נקרא בלשון חכמים שמגרים. השם של האדם הוא יכול לגרום לו לעדר וסיוע. כך למדו חכמים במסרת פחות בדף זין עמוד ב', כך למדו התוספות בבבא בתרא בדף קנ"ג עמוד ב', בדברי המהרש"א, וכך גם למדו חכמים במסרת יומא בדף ג' עמוד ב', בשם אותו מעשה עם רבי מאיר ורבי יהודה ורבי יוסי, שהם נכנסו לבית לבדק דרכים והיו צריכים להפקיד את הממון שלהם ליד אדם שקראו לו קידור, ורבי מאיר דרש, הוא היה מדקדק בשמות ודרש עליו קידות, הפוכות הם הבנים לא אמון פעם, אז אמר איך אני אפקיד את הממון שלי בידיים שלו, ולמעשה הוא לא נתן את הממון שלו באותם ידיים של קידור, אותו קידור. וקידור הזה למעשה למחרת לא החזיר את הממון לרבי יהודה ורבי יוסף, וראו כמה חכם היה רבי מאיר שהיה מבטק בשמות, ומצא שבגלל שהשם שלו היה כזה שם שהוא היה לקלקול ולקריאותה, אז ניצל רבי מאיר ממנו, וככה הם ראו את החוכמה של רבי מאיר, ומפה רואים שצריך לדקדק הרבה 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 בשמות, כי סוד השמות לעניין השמות, יש פה דברים שרבנו אריזה לא משאר הגלגולים,
בהקדמה כ"ג, שהשם ברוך הוא נותן בפה של האבא והאימא איך לקרוא להם להורים, כשהם באים ורוצים לקרוא לילד בשם, אז מתגלגל מן השמיים השם שצריך לקרוא לוולד, וככה קוראים לו, אם זה לאיש, אם זה לאישה, ונהיה סיוע גדול מהשמיים, וככה השם הזה הוא השם של האדם, הוא השורש שלו, הוא הקשר שלו. וגם אפשר לראות עם רבי אבא בזוהר החרימות בדף עיני עמוד ב', שרבי אבא פעם אחת פגש לאחד שנדר ללמוד תורה יומם ולילה. אז רבי אבא שאל איך הוא יכול לעשות ככה יומם ולילה בנדר, בכזה דרגה ובכזה כוח. אז הוא שאל לו, מה שני? שאל אותו, מה השם שלך? אז הוא אמר לו, אלעזר. אז הוא אמר לו, דאהבה אלעזר, דאלאך, היה בסייאך, ואהבה באברך. ודאי שהקדוש ברוך הוא, האלוה שלך, האלוה הגדול, אלעזר, הוא זה שבסייאך, הוא זה שמסייע אותך לזה, והשם ברוך הוא זה שעוזר לך לזה. גם דרש במגיד נשרים, רבנו יוסף קארו בפרשת שמות, על כל עניין השמות, שכל מי שהוא יהיה יוסף הצדיק, אז יהיה לו עזר וסיוע בגבורת הקדושה, וכל מי שהוא למעשה נקרא אברהם, אז הוא יהיה בעל חסד, ויהיה לו את הכוח ואת העזר מהשמיים, לגמול חסד ולהיות גיבור בעריות, כי השם שלו יכול להיות לו לעזר וסיוע גדול מאוד מאוד מאוד. וככה גם אנחנו לומדים בזוהר חדש, בדף למד בית עמוד בית, פרשת לך לך, שלמדים שם על יהודה בן יעקב אבינו, שהשם ברוך הוא הסתכל על יהודה, הוא הסתכל על יהודה בן יעקב אבינו וראה שהשם ברוך הוא, השם של השם ברוך הוא, שם הוויה מאיר בשלמות בשם יהודה יותר מכל האחים שלו. ובגלל זה הקדוש ברוך הוא נתן בו את המלכות והסתכל שהשם של יהודה הוא שיש בו שמו יתברך בשלמות, אז ככה למעשה המלכות ממנו, וגם כמובן בגלל המידות שלו וכל מה שעתיד לסייע ולהתגלגל ממנו. וכותב המנחת מלדר ממונקה שחלק רבי פשוט מנחת הלדר, שמעשה כמה שבן אדם יותר יזכיר את הזכות של אותו שם חכם או צדיק שהוא קרוי על שמו, ככה יוכל לעזור לו מן השמיים בשעת צרה. וזה חידוש מאוד גדול, כי מנחת הלדר ממונקה שכל מי שיש לו שם דוד, אז יכול דוד המלך לסייעו, כל צדיק שנקרא בשם דוד, וכל מי שנקרא אברהם, אם הוא יקשר עצמו תמיד באברהם, יגן על הזכות אברהם, או מי שקשור בשם יצחק, או תתפלל על קברו של אותו חכם שנזכר בשמו, יכול לפעול לו ישועה ונס במה שיצריך. כך דברי רב הקדושים של רבנו המנחת אלעזר, הנכד של מרן רבי צבי מלך מדינוב, נכד מרן של סטרופולים, זכותם תגן עלינו, שהיה הגאון הקדוש בעל הדברי חיים, שהיה הגאון הקדוש רבי חיים ניצן, כולם הלכו לאורו וכולם פסקו את הפסיקות שלו ועדו את הגאונות שלו ואת החוכמה שלו, הייתה לאלה ולאלה ולאלה. אנחנו רואים מפה שהשמות של האדם, השמה, גם אם השם יכול לגרום לכל ההשתלשלות ולכל הקדושה שנשפע על האדם, גם בשם העיר שלו. רואים שהגאון הקדוש, רבי משה מרדכי מיללוב, הוא היה אומר שרוצים להמתיק דינים, אומרים רק מירון, ורק בזכות שקבור במירון רבי שמעון בר יוחאי, נשפע מיד זכות רבי שמעון לאדם, רק שהוא אומר את השם מירון ונמתק מעל הבדים. וכך אומרים שאומרים ברדיצ'וב, בזכות רבי לוינסון ברדיצ'וב, בזכות העיר ברדיצ'וב, כל חכם וצדיק שקבור בעיר, אז רק מזכירים שם העיר, שם החכם והצדיק, הוא פועל מיד מיד אותו קדוש שתמון שם, בגלל שהוא נתמן באותו עיר, אז הוא קידש את העיר הזאת, וככה עולה ומסייע לו, השם הגרים הוא מצייע לזה, ואפשר גם לראות עוד חידוש מזה, שרואים במשנה במסכת יומא, בפרק ג' במשנה א', בשם מתיתיה בן שמואל, שאומר עיר פני כל המזרח עד שבחברון. אז למעשה הרדב"א מפרש במסכת יומא בדף כ"ח, הרדב"א מפרש למעשה בשתי פירושים בשלידה מידת השיטה של התנאים. הכוונה בירושלמי, שהירושלמי למעשה מפרש בשביל להזכיר זכות אבות שבחברון. אז שאפשר לראות מפה ללמוד שאם מזכירים גם שם עיר לבד, זה ראיה מהרדב"א ששם של עיר שתמונים בצדיקים יכולים לסייע למיתוק כל הדינים, אפילו באזכור בלבד, מבלי להזכיר שם החכם. ככה רואים שלמעשה שמתיתיה בן שמואל אמר עיר כל פני מהמזרח עד שבחברון. לכאורה הוא לא אמר מערת המכפלה, הוא לא הזכיר אבות, הוא לא הזכיר עד שבחברון. אז הרדב"א מפרש את פי הירושלמי שהכוונה הייתה לעורר את הזכות אבות
שנמצאת בחרבון בשביל ללמד אותנו ולהתבונן בזה. וכותב במדרש תנחומה בפרשת האזינו בסימן זין, שלעולם ייזהר אדם לקרוא בשם של אדם לקרוא, כי לפעמים השם יכול לסייע שאדם יהיה צדיק, ולפעמים חס ושלום להרשיע, כי הכל תלוי בשם, ולדקדק ולהקפיד בשמות. כך כותב במדרש תנחומה, תסתכלו בפרשת האזינו בסימן שלי, וגם כותב את זה בספר חסידים בסימן רש מ"ד, גם כותב בספר חסידים שלפעמים יועיל שם האדם, כך הוא כותב, שיעמיד בן אדם תולדות ויחיה חיים הרבה וכל מה שיצא ממנו, ולפעמים חס ושלום להפך, ולפעמים יהיה צדיק ולפעמים חס ושלום להפך, וכל החיים של האדם, החיים שלו ואיכות ימים ותולדות שלו תלויים בשם שלו, וצריך להיזהר מאוד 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 שלא שואלים כל אחד בעניין שמות, ואפילו לא כל תלמיד חכם יכול לענות על עניין שמות, כי עניין שמות הוא סכנה גדולה מאוד, ורק מעצים יודעים את סוד עניין האותיות וצירופי אותיות ומשמעות השמות וחיבורי שמות, ולידע איזה שם קודם ואיזה שם יכול להתאים. שמרן כדת כותב לאישה שמפלת נפלים, אז יקראו לו בשם אביגדור. אביגדור זה עם את האישה שהפילה שלו למעלה מעשר נפלים, וקראו לה אביגדור על שם משה רבנו אביגדור, ואז מיד חיי חיים ארוכים הרבה, וכאן מופיע בשם הגדולים, וכן אצל אלפונית באה בבת רבדת צדיק א' על אימד את זה שמשון בן מנוח, שמובא בשם רבי יואל מסאטמר, שהשפח חיים ניצן קלויזנבורג, והנברי חיים ניצן, זה מופיע בשם הרבה קדושים, שיש עם אישה שנכנס ברוח שטות ורוח שיגעון או רוח רעה, אם ישנו לה את השם אצל אלפונית, אז תסתלק ממנה רוח רעה ולא תוכל לשלוט בה. וכמובן צריך לעשות שאלת חכם ולראות כל מקרה לגופו, ואי אפשר לקרוא בשם הזה, כי כל שמות צריך שיהיה מסורת מן הגאונים, ורק כשיש מסורת מן הגאונים, אז יכולים לקרוא בשמות שיש בהם מסורת מן הגאונים, אבל סתם שמות, חס ושלום, לא לעשות להתעסק בזה זר, כי זה סכנה מאוד מאוד גדולה, ובפרט שאנשים חולים, צריך להיזהר מאוד, כי מובא בשם מלכי בקודש, בשם מהרם המגיד הקדוש מזלושו, שבפירוש השמות, שאם חס ושלום אדם חולה, ומיד משנים שם לא בחוכמה גדולה, אז מנתקים את שורש חיותו. ואז לכן צריך זהירות גדול, ולא כל תלמיד חכם יכול להורות בעניין הזה, אלא רק מי שלמד הרבה עניין האותיות וסודות השמות וענייני שמות יכול להבין הרבה בעניין הזה, לידע איזה שם וכו' לכל זמן מה להתאים ואיך להתאים, כי זה יכול חז ושלום או לעזר או לתועלת. וכמה שמזכירים יותר שם של השם הגרים, שמזכירים את אותו שם של חכם או את אותו שם של צדיק שתמון בעיירה הזו במקום הזה, הוא יכול ממש להשפיע ולהעיר עלינו אור גדול, בפרט שצריכים את האור של יהודה, יהודה בן יעקב אבינו, שהם כולנו יהודים על השם של יהודה. יהודה עשה את המסירות נפש, הוא קידש שם השם במסירת צדה בדף י' עמוד ב', חכמים אומרים שיהודה בן יעקב אבינו קידש שם השם בפרסיה, הוא עשה הקידוש של שמו יתבר בפרסיה, המלכות שלו והגדולה שלו, שהוא ידע להגיד את צדקה ממני, שהוא ידע להגיד את תהיתי, שהרבה פעמים העולם בושים ונכלמים מלהגיד תהיתי, מלהגיד חטאתי, מלהגיד אביתי, מלהגיד פשעתי, והם לא מבינים שזה המידות הנעלות ביותר שבן אנוש יכול לומר. אם השם ברוך אמר אביו עלי כפרה על זה נתתי את הירח, אז מי הוא בשר ודם שלא יכול להגיד תהיתי וחטאתי ואביתי ופשעתי? ובגלל שיהודה בן יעקב אבינו קידש שם השם בפרסיה, ובגלל שהוא אמר צדקה מבין, כשאדם אומר תהיתי הוא אומר את המילים הגדולות והנעלות ביותר של מלאכים נחלציך יתהו, זה דוד המלך שאמר בכל ספר תהילים, חטאתי אביתי פשעתי חטאתי עוד יתה ואבני לא חציתי, זה המילים הנעלות והגדולות ביותר שבן אנוש יכול להגיד, בשביל שהוא יכול לזכות ולבוא לחצר השם, בשביל להיות אמת לפני השם ברוך הוא. וכמה שיתבוננו העולם בזה ויבינו יותר, יבינו את הסוד ואת המשמעות של גאולתם של ישראל, כי עניין הגאולה ועניין הבקשה של השם ברוך הוא שאנחנו מבקשים ומצפים, עכשיו אנחנו סמוכים כבר לראש חודש ניסן, ואנחנו מצפים וכולם מייחלים לגאולה, שבניסן יגאלו, בניסן עתידים להיגאל, רבי אליעזר מחלוקת רבי אליעזר ורבי יהושע, שעל ניסן יגאלו כולם עודים, אבל רבי אליעזר אומר שבתשרי עתידים להיגאל, גם סרט ראש השנה בדף י"א עמוד ב', אבל למעשה רבי יהושע אומר בניסן יגאלו
ובניסן עתידי ניגאל. ולמעשה בבית יוסף, מעניין שהבית יוסף פסק לסימן תף חפצת, הוא כתב שדעתם שהם לא אומרים בידוי בכל החודש, כי כבר רובו ככולו כבר יום טוב, הכל יום שמחה, וכבר חנה לפסח, וכבר לא נשאר כבר כלום. מה יש על מה להגיד בידוי? אבל הוא אומר שהבית המקדש עתיד להיבנות בחודש ניסן. מעניין שהוא כך כתב בבית יוסף, שבית המקדש עתיד להיבנות בחודש ניסן, כי החודש הזה הוא גבוה ועצום ונעלה מאוד, ובאמת אפשר לראות אותו שהוא האור של יהודה בן יעקב אבינו, שכולנו היהודים על שמי יהודה בן יעקב אבינו, על המסירות של יהודה בן יעקב אבינו. לכן כל יהודי תמיד הוא מודה, כל יהודי בשורשו יש לו את הבידוי, כל יהודי תמיד יש לו הודעה לפני השם ברוך הוא, וככה למעשה המידות הנעלות ביותר של כל יהודי לפני השם ברוך הוא. ולכן בניסן יגלו, בניסן עתידי יגאל, שאם אנחנו נסתכל, אנחנו נראה שמעבר לזמן הזה, שהבית יוסף כותב שגם הבחורים איתנים, זה הרי זמן של שמחה, וכל החודש הזה יום טוב, אבל מעבר לזה, להתבוננות, זה גם כותב השלה הקדוש בראש מסכת פסחים, השלה הקדוש כותב שכל חודש, הראש חודש הוא קודש, וימי החודש הם חולים. ולמעשה מסביר, השלה הקדוש בראש מסכת פסחים, שכל חודש ניסן כולו קודש, אפילו הימים שבו אינם ימי חולים. זאת אומרת, כל הימים עצמם, כולם, הם ימים טובים, כל הימים עצמם. וגם אבנס נזר, מסוף עכשיו בחלק א' בסימן של המדבב, הוא כותב שכל שעה בחודש ניסן שקולה כיום שלם בשאר החודשים. זה פלא, דבר שהוא פלא. גם כותב העמק דבר בספר שמות בפרק י' ב', שדרגה של אמונה וביטחון והשם ברוך הוא, שבוטחים והשם ברוך הוא בביטחון ואמונה, אפשר בחודש ניסן להשיג יותר מכל החודשים, כי הוא הנעלה יותר מכל חודשי השנה. זה דבר שהוא פלא שאי אפשר להתבונן במעלה ובקדושה ובגדולה של הימים האלו, של הזמנים האלו, של ימים נעלים שאפשר לחטוף אותם רק במי שיתבונן בגדולת השם ברוך הוא, ובמי שיחשוב על השם ברוך הוא ויתפלל לשם ברוך הוא וירצה בכל ליבו, בכל מודו, בכל נפשו את קרבת השם, שזה היה המסירות נפש של יהודה בן יעקב אבינו, המסירות לפני השם יתברך. ולכן החודש הזה, הזמן הזה, שדווקא הבית יוסף כותב שם בסימן תף חפתת, שיש גם חסידים שמדקדקים, הרי בערב ראש, ערב פסח, ליל הסדר, כולם שמחים ויש תענית בכורות, רק שתיים יכולים לתענות, זה תענית בכורות, הבכורים שמתענים, ועוד אותם חסידים ואנשי מעשה שרוצים לאכול את המצה לתאבון, אז הם נזהרים לא לאכול בערב פסח, בשביל שיהיה להם את התאווה ואת החשק למצה לנעמד הסבתה. ללחם הרפואות, שכל הרפואות, בזמן הזה, בלילה הזה, השכינה יורדת אלינו, נמצאת על השולחן, וכל הרפואות שורות על הנעמת ההצוותה, על אותו מצא, אותה ברכה, שהשם ברוך הוא נותן לנו לעם ישראל להתרפות בה, כי אנחנו מזכירים לשם ברוך הוא את כל עסק הגאולה, את כל עניין הגאולה, ואת האמונה השלמה, הבטוחה, אמיתית והשלמה, שאנחנו מצפים ומייחלים ומאמינים שאנחנו נצא מן הגלות אמר הזה. וזה אותו הסוד הזה שבכל פעם, בכל זמן שמגיע הזמן של, יש כמה זמנים בשנה שיש בהם התעוררות והתנוצצות, וזמנים שאפשר לקבל תוספת הנען הכי, כמו שיש בשו"ת תורה לשמה וסימן קוף יתחק, שכותב על זה רבי יוסף חיים, שאפשר לקבל תוספת הנפש בזמני התפילות, שמכוונים כמובן מי שלא כיוון, בזמן הערבית, אז מכוון בשחרית, בתוספת הנפש והרוח, נשמה וכו', שאפשר, יכול לראות את התשובה שלו. אבל אם נסתכל אנחנו, אנחנו נראה שיש עוד זמן, וזה עשות אותם חמש חליפות שנתן יוסף לבנימין. החמש הזה, חמש זה חטא, זה חודש, מם זה מועד, ושין זה שבת. זה השלושה זמנים האלו שמחליפים את השמלות, מחליפים את הבגדים בחודש, כך כותב היסוד ושורש העבודה בשער ט' ושל בפרק ב', הרב כותב שם להחליף את הבגדים, כך כותב היסוד ושורש העבודה, וכך למעשה גם מופיע בתיקוני זוהר, בתיקון כ"א, רבי שמעון בר יוחאי אומר שיש נשמה יתרה שמקבלים בראש חודש, והוא חידוש מאוד גדול, שאף פעם אי אפשר לחשוב שאפשר לקבל נשמה יתרה בראש חודש, לקבל ולהתבונן, כולם מתבוננים חושבים תמיד בליל שבת, בשמחה, אבל רואים שבכל חודש וחודש יש התנוצצות גדולה מאוד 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 של הנשמה שהיא תועיל ותהיה לעבר וסיוע מנשמיה לאדם לסייע לו בכל מה שהוא יחפוץ,
לקבל את האורות ואת הכלים ואת התומים. לכן בשביל זה זה יובן למה, כי חנוכה ופורים שיש להם מועד, שהם שמחה בזמן שאנחנו מתחדשים ומתקדשים לקראת הזמנים האלו שהם ניסים לפלוט והם למעלה מהטבע, כשהכתב סופר אומר כל זכור מניסי הניסים האלו מדאורייתא, זה דעת החתן סופר, בזה זה יובן למה, כי בשולחן ערוך פסק בסימן תפי"ח, בסעיף ה', פסק השולחן ערוך שאדם שיושב בתענית חלום בזמן הזה של חנוכה פורים הוא ראש חודש, זאת אומרת אם ראש חודש מתענה, אז הוא צריך לשבת, יעתי בתענית לתענית, צריך לשבת בתענית לתענית שלו. כי אם הוא היה בתענית לזמן הזה שהוא ראש חודש, הוא ימי שמחה, אז הוא מתענה באותו זמן על זה לכפר, על זה שהוא התענה בזמן הזה. למה רואים מפה שמשווה לחנוכה ולפורים עם ראש חודש באותה נשימה. אבל העולם מתרגשים בחנוכה, העולם מתרגשים בפורים, אבל אין נותנים דעתם על חודש, או בפרט ראש חודש וראש השנה למלאכים, או בפרט חודש ניסן, שהוא הנעלה ביותר, הוא הגבוה ביותר. ולכן גם צריך לראות שכותב בשו"ת של רבנו חיים פלאג'י, בספר, בספר שיש לו ספר, בספר נפש כל חי, הוא כותב בספר נפש כל חי במערכת שין, אות למד דיין, בסעיף ב', הוא כותב בשם זוהר ועירה בדף קופה לפעמוד ב', הוא מביא שם שהייתה עיר שנקראת טרשה, והעיר טרשה היו שינו את השם שלה למטה מחסיה, העיר המפורסמת, מטה מחסיה הייתה לפני זה הייתה טרשה, ואחרי זה שינו מטרשה למטה מחסיה, שהתעגן מפני הפורנות. אז רואים מפה שגם עיר שנגזר עליה חז ושלום דינים, או חז ושלום גזרות, אפשר לעשות לה שינוי בזמן הזה. זאת אומרת, גם עיר משנים לה את השם, היא מקבלת את השם ואת ההשפעה שלה. אז ראש חודש ניסן, אם יש אזכור, ואזכור שבניסן יגלו, בניסן עתידין יגאל, אז אנחנו רואים מפה שהלכתא כרבי יהושע ולא כרבי אליעזר. כשרבי אליעזר אומר שבתשרי עתידין יגאל, אנחנו נגיד שלפי הבית יוסף שהוא פסק בסימן תרחפת, שכל המהות והגאולה בבית המקדש עתיד להיבנות זה בחודש ניסן. אז אם חודש ניסן זה נפסק כך, וככה הלכתא כרבי יהושע, וככה הביא מרן הבית יוסף. וככה למעשה אנחנו רואים שבניסן יגאלו, בניסן עתידין ניגאל, כי יש לנו את שמחת בית המקדש, ליל הסדר עצמו ופסח, וכל העניינים הנוראים והנהלים האלו. אז אנחנו נעשה ניצחוני בניי ניצחוני לפני השם ברוך הוא, שזה יראה לפני השם ברוך הוא, שכל המהות והשמחה שלנו, שאנחנו נשמח בחודש הזה, אנחנו יכולים להראות לשם, שאנחנו יכולים לשנות את כל הדברים כולם, את כל מה שיש, ורואים שבשינוי, למה, מה יש המהות בשם? שבשם אחד שמשנים, רואים שגם כמובן אם אדם היו קוראים לו פחח או רצען, אם יהיה בו מידות טובות והוא יהיה קדוש וטהור, אז הפחח יהיה משהו גבוה מאוד, והרצען יהיה משהו גבוה מאוד, אבל אדם שהוא פשוט והוא כלום והוא בעל עבירה, לא יעזור לו אזכור של שם הקדישה, של צדיק, כי האדם עושה את השם שלו. האדם במסירות שלו, בקדושה שלו, בלימוד שלו, בתורה שלו, בהתעלות שלו, הוא מקדש את שמו. אפילו לא היו קוראים לאדם בשום שם, אם היה בו מהות וקדושה וטהרה ותפילה, הוא היה גדול מאוד מאוד מאוד. השם לא עושה את האדם, אלא האדם עושה את השם, והוא קונה לעצמו שם טוב. זה מה שאמר רבי יהודה, גדל בשם טוב ונפטר בשם טוב מן העולם, בשביל ללמד את האדם שהאדם בונה את השם שלו. ולא יעזור לאדם אם קורא אברהם, והוא יהיה מקמץ בממונו ולא עושה חסד, ולא יעזור לאדם יקרא יוסף חס ושלום, ויהיה נועף ונופל בעריות. אז המהות של האדם לקדש את שמו ולהיות ראוי לשם שלו, לקדש את שמו ולהתעלות ולעלות, בשביל שזה רק יסייע לו. אז מה שהיה בזמן רבי חיים פלאג'י, את החידוש שלו, שהוא הביא בזוהר ועירה בדף קופה לפעמוד ב', על טרשה ששינו את השם שלה למטה מחסיה, זה היה באמת על אותו עניין שהסברתי, בשביל שלהראות שיש דרגה גדולה של אנשים בעירה, והם קדושים ותורים ורוצים לשנות את העיר, והם לא מוצאים שום דבר שבעולם, מה שיכול להצילם מפני הפורענות, רק האזכור ושינוי השם, אז ששינו את השם מטרשה למטה מחסיה, אז עזר להם שהיה להם מחסה מפני הפורענות. אבל זאת אומרת, זה הדבר שצריך לתלות בסוף, שקודם צריך לשפר את המעשים, לשנות וגם להרגיש את הזמנים, את המועדים, את החודשים, את כל מה שבא עלינו שלום. לכן כותב המערצה מדינוב, רבי צבי למלך מדינוב, בשם החסד לאברהם, הוא כותב במאמר ד', הוא כותב את זה בשם
החסד, הסבא של החידה, רבי אברהם אזולאי, החסד לאברהם, ככה הוא כותב בשמו, במאמר דלת, והוא כותב את זה בשמו, באמת הוא מזכיר אותו שזה דבר שהוא פלא, אבל במסכת פסחים, בדף ו' עמוד א', הגמרא אומרת שדורשים הלכות חג וחג, דורשים כל יום בפסח 30 יום. עכשיו, בשביל לדרוש 30 יום, אז המרצה מדינו מפרש על פי דבריו של החסד לאברהם, שדבר שהוא סוד פלא גדול, הרי הרבי גילך מדינו ירש מזקנו הקדוש מרש את פרופולת, כל עניין הגימטריות והסודות ונבואות וכל מה שעתיד, והיה גאון עצום, עצום, עצום. אז הוא מביא בשם החסד לאברהם, שה-30 יום קודם הפסח הזה, הוא אומר שבכל יום ויום קודם הפסח, מפורים, אנחנו יוצאים מהשערי תרומה בכל יום, ובליל הסדר עצמו, בליל י' ד', כאילו יש ליל י' ד' וליל ת' ו', שמשיגים כאילו את הדרגה הגבוהה, עוד לפני הזמן הזה, שככל שמתקדמים יותר לליל י' ד' וליל ת' ו', אבל הדרגה עולה בעצמה ויוצאים מן התרומה, הוא אומר, ובליל ת' ו' יוצאים לחירות המוחים לגמרי. זאת אומרת, זה חידוש גדול מאוד, שבכל יום, בין אם נרצה, בין אם לא נרצה, בין אם התכוונו, לא התכוונו, בכל שנה ושנה, השלושים יום האלה קודם הפסח, שהדורשים לכל חג הזה, הזמן הזה, במסר פסחים בדף ו' עמוד א', דרשו על הלכות האלו, על הלכות של פסח, כי הם החמורים והחשובים ביותר, מאוד אורייתא, ולא אומרים בהמשך חג ושלום, החומרה היא יתרה, אלא כמה שיותר מקפידים ודורשים ונזהרים בחומרות של פסח, שזה יותר יועיל לעזר ולתועלת, להתקרב בשם ברוך הוא וקדושה בימי הפסח הקדושים, התורים האלו שהם יכולים לשמור על האדם ולסייע לו, כמו שזה ברית בשם רבנו אריזה, בסימת תפקפתי ומשם מורה, שזה יועיל לנצל מחד כל השנה וכולי, שזה יועיל לשמירה והגנה וכל הדברים האלו שאדם כמובן יהיה טהור וקדוש שעוד עד מידותיו, יהיה לו עוד פעם עזר וסיוע מן הדבר הזה שהוא לא יחטא כל השנה. זה לפרט שהוא, כמו ששתה במועד לכל חי רבינו חיים פלאג'י, גם על זה הכהן הגאון מזמיר, שאומר שכל החומרות הן טובות, אבל בפסח לא אומרים שחומרות יתרות חד ושלום לא צריך להחמיר, אלא גם מחמירים בפסח אפילו בחומרות יתרות, אף פעם לא צריך להגיד בזה שלא צריך להחמיר, למה? כי פסח חומרתו מדאורייתא, וכמה שאדם יחמיר יותר יועיל לעזר וסיוע. אז כותב מרצה מדינו שבזמן הזה של ה-30 יום יוצאים מהאפלה לאור גדול, ואז יוצאים לחירות ולמוחין לגדלות, ויוצאים לחירות לגמרי בליל ט"ו. עכשיו זה יובן, למה? כי הוא מסביר שאם אנחנו נתקל, אנחנו נראה שכל עניין פורים היה על ידי מרדכי יהודי ואסתר המלכה למחות מחיית עמלק גמורה, להביא את עמלק, שזה כל מה שעובר על עם ישראל, כל דור ודור, כל הצרות וכל המשחיתים והפורים שרוצים לכלותנו, והשם ברוך הוא מצילנו מידם. אבל השם ברוך הוא תמיד שומר עלינו ומגן עלינו מפניהם, והשם ברוך הוא מצילנו נותר ידם של המן והמלך שהם רוצים לכלותנו. עכשיו, הכליה שרוצים לעשות בכל דור ובכל זמן, זה התפשטות בג' דרגות. זה ג' דרגים, זה דרגה א', ב' וג', זה דרגה ראשונה, זה מחשבה, דרגה שנייה זה דיבור, ודרגה שלישית זה במעשה. מה הכוונה? שהרי במדרש אסתר ורבא גוריון, במדרש אסתר במדרש רבא פרשה A, כתוב שהחשברוש, גם כאותו חתם ספר בגבוש שלו בסוף, בפרק האחרון, שהמן הרשע והחשברוש, החשברוש היה יותר רשע מהמן. בעולם לא יודעים את זה, שחושבים שהמן היה רשע, אבל החשברוש היה יותר רשע ממנו. אז פשוט אצל החשברוש, הרשעות הייתה במחשבה. והמן, הרשעות שלו הייתה על ידי דיבור ומעשה, שהוא רצה לעשות את זה גם בדיבור וגם במעשה, אבל מי שהגה את המחשבה ואת הרשעות, היה החשרוש. ולכן הקורא את המגילה למפרע, אומר החתם סופר, הוא לא יצא. כי אם אתה קורא את המגילה למפרע, יוצא שהחשרוש היה מלך צדיק, שרצה להיטיב ליהודים ונתן את המלכות למרדכי, הלביש אותו בגדי מלכות ואת אסתר לקח למלכה, ואז יוצא שהוא צדיק, אם נקרא את המגילה למפרע, לא יצא. אז לכן צריך לקרוא את המרש על הספר, אבל לא למפרע. כי אנחנו לא יכולים להגיד שהחשרוש הוא יותר רצה לעזור ליהודים, חס ושלום, ולא הייתה כוונתו. אז רואים שהעניין המלך תמיד היה, הוא מתחיל במחשבה, הוא עובר לדיבור ועובר למעשה. כמו שרואים בכל דבר בעולם, שכל רשע שבעולם הוגה רעיון או מחשבה חס ושלום לרע, אז הוא הוגה במחשבה, מוריד לדיבור, מבצע את אותו דיבור ומעשה. לכן מחיית המלך
היא תתגלה, שכתוב התוספות במסכת ברכות בדף ג', אומרים שאין כיסא השם, יש שמו השם, יש עליהם רק שימחה זכר עמלק. שימחו את עמלק, אז יהיה כיסא השם שלם, בקיעת על כסיה, ואז כיסא השם שלם הוא שמו השם. של שמו של השם ברוך הוא יהיה שלם. עכשיו מצאים את זה ביהודה ויעקב אבינו, שזה יהודה, שהזוהר הוא כזה בדף למד בית עמוד בית, אומר שהוא הסתכל בשמו וראה שהשם שלו היה שלם. אז בגלל שהוא הביט בשמו, הוא ראה שהשם שלו, בשם שלו יש את אותיות שמו יתברך שלם, אז הוא הסתכל בו למלכות וכל מה שהיה בגלל כמובן המסירות נפש וצדקה ממני וכולי. הבסתה בדף ידע מונדל. אבל אם נסתכל, אנחנו נראה דבר פלא, שהדרגה שאנחנו צריכים תמיד לבטל ותמיד לזכות בכל מצווה שמקיימים אותה, שהשולחן ערוך פסק בסימן סמך תלתלת, שמצוות צריכות כוונה. אנחנו מקיימים מצווה, כל עסקו במצווה ומצווה מקיימים מתוך כוונה. עכשיו, בכל מחשבה, דיבור, מעשה, יש דרגות, כמובן. עכשיו, בדרגה שאנחנו למעשה רוצים למחות את עמלק, אנחנו רוצים למחות את עמלק, ועכשיו נגיד לאבדיל, חס ושלום, לצד השני, שאותם רשעים שהם היו עמלק, אותם המן, אחשורוש, ואותם רשעים בכל דור ודור, הם במחשבתם חושבים להרע לנו, ומדברים בדיבורם בכל מקום איך להרע לישראל, ויוצרים במעשה. זאת אומרת שצריך למחות את עמלק, אם נמחה אותו במעשה זה לא יועיל, כי בדיבור הוא יישאר ובמחשבה הוא יישאר. אבל מחיית עמלק שלמה צריך למחות את עמלק גם במחשבה, גם בלמחות אותו בדיבור, וגם למחות את עמלק במעשה. ורק אז יובן למה התוספות בדף ג' אומרים בברכות שכיסא השם יהיה שלם ושמו שלם, כי למעשה הכיסא זה כנגד ארבע רגליים. ובכיסא ארבע רגליים שרואים שהכיסא למרכבה יכול להיות שלמכם בזוהר ואתחנן בדף רצמך ב', שם כתוב ויזכור שדוד המלך הוא רגל רביעי במרכבה. זה ארבע רגליים. עכשיו, מחשבה, דיבור, מעשה, זה שלושה רגליים. זה רגל אחד, רגל שני, זה כך חידוש שאפשר אחרי מתחדש. אפשר לראות שארבע רגליים האלו זה מחשבה, דיבור ומעשה, והרגל הרביעי למעשה זה כנגד הכתר דלדמן דקיימה, והרשע דלית ידה שזה לפני המחשבה בכלל של עיבור או מחשבה להתאבות, לפני חטא אדם הראשון. לכן תמיד יש בחינה של ארבע, זה השין של דלת, שין של ארבע, מה שיש בתפילין, סוד ארבע פרשיות, שין של דלת, שרואים את הדרגה הזאת של הכתר, הקוצות של יוד, זאת אומרת, שלוש שפות ואחד למעלה. אז לכן אותו דבר, הקוצות של ארבע רגליים, זה מחשבה, דיבור ומעשה, ולפני המחשבה, זה לפני העירור בכלל, אז זה סוד הרגל הרביעי. זה הסוד של דוד המלך, שבא מיהודה, שהוא אמר צדקה ממני, שזה סוד הבידוי והתשובה, שאדם מבין שהוא טועה והוא עושה תשובה לפני השם, אז הוא חוזר תמיד תשובה, הוא עושה תשובה, הוא חוזר למה שהיה. לכן התשובה קדמה לבריאה. זה כאילו מובן למה, כי זה היה לפני ההתחלה. זה כאילו לפני מה שהקדוש ברוך הוא, כל הדברים שנבראו, לפני שהשם ברוך הוא הקדים אותם לבריאת העולם, במסכת פסחים בדף נ"ד עמוד ב', שהגמרא מחלקת בין אותם דברים שנבראו, כאילו מה שהיה בשביל שהכוח שלהם מתחדש, דווקא באותם זמנים שהם צריכים להיות קודמים לבריאת העולם, וזה שמו של משיח, והסוד של זה שבא דוד המלך ממנו, שהוא בא מדוד המלך וכו'. אז עכשיו זה יובן למה, כי אם נסתכל, אנחנו נראה סוד גדול מאוד, כי אמרנו שיש ארבע רגליים, מחשבה, דיבור ומעשה, ודוד המלך הוא הרגל הרביעי, וזה הסוד של התשובה שהיה לי לפני עירור, לפני שיש מחשבה בכלל, זה הסוד של הרגל הרביעי, זה הסוד של דוד המלך. לכן כל עניין דוד המלך היה בשביל תמיד לתקן ולעשות תשובה, לתקן את מה שלא, לתקן בשורש את הכל, זה המהות של דוד המלך. עכשיו, אם נסתכל, ונראה שמחשבה ודיבור ומעשה שצריך לתקן אותם, אם אתם תראו שעמלק צריך למחות אותו גם במחשבה, גם בדיבור כמו במעשה, אם נסתכל 30 יום קודם הפסח, זה 24 שעות ביום. 24 שעות, 24 שעות יש ביום, כף דלת שעות, י' ב' צירופי הבנות, י' ב' צירופי הוויה, תלוי בשעות זמניות, ומתחלק בתטרף חלקים, זה 1,080 חלקים, וצריך לחלק אותם בין כל חלק לחלק, זה ככה חכמים חילקו, שאומרים תמיד 7 חלקים ו-10 חלקים, חכמים חילקו שעה לתטרף חלקים בשעות, זה לכן שעות זמניות ותטרף חלקים, זה דעת חכמים. היום יש לנו שעון, יש לנו קד שעות, וזה קד שעות אלו לא משתנים לעולם, זה בשביל להבין לנו את ההתבוננות של קד שעות, שזה יוצא בשבוע ולארבעה, זאת אומרת 30 יום קודם הפסח זה פורים, פורים זה מחיית עמלק.
מפורים לפסח זה 30, 30 כפול 24, שזה קט שעות, זה יוצא 720. 720 עולה בדיוק כמספר שלוש פעמים המלאק, תסתכלו. המלאק זה 240, עוד פעם המלאק זה עוד 240, עוד פעם המלאק זה עוד 240. 240 צריך למחות אותו פעם אחת במחשבה, עוד פעם 240 צריך למחות אותו בדיבור, עוד פעם 240 צריך למחות אותו במעשה, זה 240, ולכן 30 יום קודם הפסח, בדיוק, זה פורים, מוחים את המלאק, אבל הוא לא מספיק. צריך למחות אותו גם במחשבה, גם בדיבור, גם במעשה. זה הסוד של שרפת חמץ בערב פסח, שהם מוחים ומבטלים לגמרי את כל הסור שבעיסה, מוחים ומבטלים לגמרי את המלאק לגמרי מן העולם. וזה הסוד הזה של, של ה-240 האלו של המלאק שמתבטלים, ורק אז אפשר לפעול ולהביא את הגאולה. ולכן הסוד הזה בדיוק יוצא שבפורים עצמו, שמפורים עצמו מתחיל ההתמוצצות הזאת, ובפסח, כשנגיעים לפסח, יוצא המלאק הזה שלוש פעמים, שביטלנו אותו לגמרי בפסח, ולכן מלחמת המלאק, וכל ביטולו של המלאק יכול להיות דווקא בערב פסח. ובערב פסח מבטלים לגמרי את כל מהותו ועניינו של המלאק בשרפת חמץ. ולכן, אם אנחנו נזכה בעזרת השם, ואנחנו נהיה סמוכים על השם יתברך, ותמיד נחשוב על השם יתברך, ותמיד צריך להיות דבוק אך ורק בשם יתברך, ולא לחשוב ולפחד משום דבר שבעולם. אל תיבהלו משום דבר שבעולם, ושלא יפחידו אף אחד מכם, שאף אחד לא ייבהל משום דבר, ולא לדאוג משום דבר, ולהיות בוטחים בהשם ברוך הוא. גדול השם ברב להושיע, גדול אדון ברב להושיע. השם ברוך הוא כל יכול, בונה לכל אדם בשעת צרה. אנחנו צריכים תמיד לחזק את עצמנו ולדבוק בהשם ברוך הוא תמיד תמיד, ולהיזהר חס ושלום, לא לשבור אף אחד ולא לצער אף אחד. לרדוף אחרי טוב וחסד ומידות טובות וצדקה, ולעזור את רעהו ולעשות הטוב הישר בעיני השם, לחשוב על הטוב הישר בעיני השם, תמיד לחשוב מה דעת התורה וכל דבר, מה דעת השם וכל דבר, ולהיות ירא את השם ולהתעורר ולמאוס ברע וללכת אחרי הטוב. וכל אדם יודע בנפשו מה המידות שלו, מה הטובות שלו, מה הרעות שלו, וצריך הרבה הרבה להתחזק לפני השם ולעורר בשמיים את כל הזכויות שלנו לטובה. ואשרינו אנחנו בני ארץ ישראל, שאנחנו נמצאים פה בארץ ישראל, וכל מי שנמצא בארץ ישראל דווקא בזמן הזה, בזמן הזה שכל הזמן מעינים עלינו ובזמן שרודפים אותנו, אשרם שככה ושנמצא בארץ הקודש, והוא נמצא עם עם ישראל בארץ ישראל בשעת הצרה, בשעת הדוחק, הוא נמצא עם עניי ארץ ישראל, הוא נמצא עם ישראל ומרגיש יותר את קדושת הארץ, אשרם ואשר חלקו, ולשמוח בזה שמחה גדולה, ואשרם שככה לא, אשרם שהבנה אליו, שמחיה שדיברת יותר מדי, אולי נקודכם, סליחה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם סייעתא דשמיא לכולם, ייתן לכם חיים טובים, ייתן לכולם אריכות ימים ושנים, ייתן לרבנים, למקום הזה, לרבני בית ההוראה, לרבנים הנכבדים, לכולם ייתן לכם סייעתא דשמיא, ייתן לכם חיים טובים וארוכים, ותמשיכו לזכות את הרבים, שלא תצא שום תקלה מתחת ידכם, ושיש להם שמיים יתאהב על ידכם, ימשיכו לזכות את הרבים, ולהציג תורה ולהתירה, ויפוצו מעינתכם חוצה לכל העולם כולו, שנזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, ונזכה בראשנו, כאשר ברכו יעלה נשמתה של הרבנית חיה רחל, לגנזם רומים, רוח השם תנחנה בגן עדן, ייתן כוח לכל יוצא חלציה, לכל הילדים, לכל הנכדים, לכל הרבנים הנכבדים, ייתן לכם כוחות וצייתו נשמיה מהשמיים, להמשיך קדימה, להעיר את תור השם ולזכות את הרבים, ושיפוצו מנתכם חוצה וכל ההשפעות הטובות, בשם ברוך הוא יברך כל אחד ואחד בתור הנראה והנגלה, מתוך שמחה וטוב לבב, שנזכה לגאולה השלמה, ונראה בימינו, אמן ואמן. תגן עליכם זכות יהודה בן יעקב אבינו, בזכות כל הקדושים המתמנים פה, שיהיה לך לתועלת והשפעות טובות וחיים ארוכים וטובים, גם לרבנית וגם לאבא, לכולם, שתמשיך לאור השם פה בעיר הזאת, ורפת את השם בידכם יצלח, ושיהיה לכם כל ההשפעות הטובות, טוב ימים בימינם, בכל הראשון וחרושון, וכל ההשפעות הטובות בטוב, אני רב, אני גלה, מתוך שמחה וטוב דבר. Ja, ja, ja.
שבן יושב, כשנצטרך. אוטו, אוטו.